טוב. בוקר טוב לכם. כבר יום שלישי, 28 בפברואר 2012. לא, בוא, אנחנו הוגים אתך היום את יום המודעות לבעלי חיים. בעלי חיים, בבקשה. בעלי חיים. עכשיו ניקח אותו על החודש. קולר שקורא נביחות? כן. פיתוח ישראלי. אוקיי. מאוד מעניין, הגעתי לזה דרך אגב באמצעות תערוכת חקלאות שמתחילה מחר, היא נקראת פרש אגרו משוב, והפנו אותי לתערוכה הזאת, אמרתי, מה לי, אני איש גאדג'טים, מה לי ולחקלאות, ואז מצאתי את הדבר הזה, מסתבר שבכל מקום אפשר למצוא גאדג'ט מדהים, וזה באמת פיתוח ישראלי שחברה שנקראת ביוסנס, שבאמצעות מחקרים שנעשו ברחבי העולם ופטנט רשום שלהם, זיהו את סוג הנביחות של כלב. מסתבר שיש שפה בינלאומית לכלבים, יש נביחות שמחה, יש נביחות עצב, יש נביחות מעצבנות, נכון? שהכלב שלי בזמן עושה אותנו בלילה, אני רוצה אנחנו נטפל בזה, לתלות אותו באמת, למרות גם הכלבה שלי. כן. אבל יש, מסתבר שנביחות מצוקה של כלב הן אוניברסליות. כל כלב, מכל גזע, בכל גודל, בכל מקום בעולם, נובח סוג מסוים של נביחות, שברגע שהצליחו לבודד אותם, מזהים אותם כנביחות מצוקה. איך הכלב, דרך אגב, מזהה את המצוקה, וזה גם מאוד מעניין, כלב מריח עד למרחק של 480 מטר. Okay. מריח בצורה מדויקת. הפרדת מולקולות מזהה את הריח. כשאומרים, תמיד לימדו אותנו כילדים, אמרו, אל תפחד ליד כלב, כי כלב מריח פחד, נכון? אמרו לנו, לכלבים יש חוש שישי. אז לא מדובר בחוש שישי, מדובר בחוש ריח. מסתבר שהאדרנלין שאנחנו מפרישים... מפריש ריח מסוים. מפריש ריח מסוים שהכלב מזהה. Okay. ואז הוא מתחיל לבוח נביחות מצוקה. Okay. אחרי שזיהו בעצם את השפה הזאת, מה שפיתחו זה בעצם סנסור שיודע לזהות את נביחות המצוקה. זה התחיל דרך אגב לא די מזמן, נראה בצורה הזאת, אלה סנסורים שהיו מותקנים, ומותקנים דרך אגב היום בבתי סוהר, בבסיסים צבאיים, מותקנים על הגדר, ברגע שהם מזהים שהכלב נובח נביחת מצוקה, הם מפעילים את האזעקה, הם מפעילים... זאת אומרת, זה לא יפעל בנביחה רגילה, זה מה שאתה אומר? לא יפעל בנביחה רגילה, אך ורק בנביחה של אסיר בורח, או מישהו מנסה לפרוץ פנימה וכו'. ועכשיו הגיע השלב הבא, שזה הדבר הזה בעצם מיועד כרגע לחקלאים, בגלל זה זה תערוכת החקלאות, אבל בקרוב זה יהיה מיועד לקהל הרחב. הדבר הזה יושב על הרצועה של הכלב בעצם, על הקולר של הכלב. בפנים יש את הדבר הזה, שזה כמו הקופסה הגדולה שהראיתי מקודם, רק הרבה יותר קטנה. גם יש פה את המזהה של הנביחות, כאשר ברגע שהכלב נובח נביחת מצוקה, זה שולח אס-אמס לבעלים. מה אתה אומר? שולח אס-אמס. זה שם על הכלב? כן, זה נמצא בתוך הנרתיק הזה, על הקולר של הכלב. אוקיי. גם מזהה את הנביחה, שולח אס-אמס, יכול גם להתקשר עם ספיקר, ואתה שומע מה קורה בסביבה של הכלב. אבל זה לא כמו שחשבתי שהוא נגיד מזהה ממש מה הכלב אומר. זה רק מזהה מצוקה או לא מצוקה? הוא מזהה נביחת מצוקה, כן. אוקיי. שזה מה שבעצם בא להפתור את הבעיה הזאת. תחשוב באמת על חקלאים, גונבים להם טרקטורים, טפטפות, עיזים, פרות, ולא תמיד הם יכולים להשקיע בשמירה. כאן הכלב בעצם משמש לנו באמת ככלב שמירה. מעבר לזה, אם כבר יש את הקופסה בפנים, אתה מכיר את הישראלים, אמרו בוא נדחוף עוד דברים פנימה, אז יש פה גם GPS, אם הכלב הולך לאיבוד אפשר לאתר אותו באמצעות אתר באינטרנט. כל מי שקונה את זה, כמה עולה? מקבל אתר באינטרנט שמזהה איפה הכלב נמצא, גרף של הנביחות שלו בשבוע האחרון. פשוט דבר מדהים, כרגע זה עולה 1,000 שקל המכשיר ועוד דמי שימוש חודשיים בהתאם לחבילה שאתה רוצה. אתה רוצה רק אס-אמסים, אתה רוצה גם לדעת איפה הכלב וכולי. זה לחקלאים. הבטיחו לי בחברה, בביוסנס, כשיוציאו את זה לקהל הרחב, המחיר עוד ירד. ירד. מסכימים הכלבים, אבל... למה מסכימים? כי עכשיו, כשכלב נובח, מיד הבעלים רץ ושואל מה קרה, ואולי הוא ראה משהו וזה, עכשיו כשיש לו את הסנסור הזה, הבעלים, די, הוא נובח סתם, יאללה. הוא נובח סתם, לא צריך איזה... הערה אחת חשובה לי מאוד, ישבתי עם המנכ״ל של החברה אתמול, והוא אמר לי שחשוב לו להדגיש שהם עובדים, ובמסגרת יום זכויות בעלי החיים, מקומות שמתעללים בכלבים, שלא מטפלים בהם כמו שצריך, שקושרים אותם בכבלים, הם מסרבים לשתף איתם פעולה. רק במקומות שמתייחסים יפה לבעלי החיים. זאת אומרת, זה בתערוכת החקלאות.